תל אביב לפני חצות, הרוח לא רוצה לשאוף, ולחלות ומרפא תיכונות, בבית קפה בין השכונות, עם הפרדות למטרון. הכיסא ישן לבד יושבת, אני לא בטוח מה לומר, אם כדאי בכלל לגשת לסגת. ורוח במניה היה, כי מה שליחה מבט קטן, אותי עם הזמינה שבת. היא בזמינה הפוך משתנון, ורק מתעונן. אופיר, לא שומעים במיקרופון. יפה, אופיר.